נעים להכיר, אני נעמה. מה שמך? אך פרוש. אתה עכבר? לא, אני פרפר. אפשר לעזור לה. רגע. קודם צריך לתפוס אותה בשביל לעזור לה. לובי! לובי! אל משאפ לי. לא רגע, טוב. תני לנעמה. נעמה, בואי, תמשכי. לא, פיני, קמקון. למטה? לכיוון למטה, משתי הרגליים. זוזו. הוא רזה בטרור. זוזי. אבא, הוא רזה ממש. ככה הם שם נולדים. שלום. אני מוביל, כי אני בימי שאני נוסע, כל יום שאני נוסע עם טלאים לחיפה, לוקח הזמנה מראש לפני הנסיעה, בדיוק מכל הלקוחות מה כל אחד רוצה. מוריד שם, לא עוזב אותם לדקה. אני איתם כל היום עד שהוא נכנס לתוך המקרר עם החותמת של חי בריא, ובמחשב כתוב לאן הוא הולך, במוספר והכל. שלא יחליפו לי, שלא ישנו לי, שלא יעבירו, שלא זה. ואני ביום ראשון בטח מתקשר אליך, אני ביום ראשון לוקח הזמנות מכולם, אני מתקשר לשאול אותך מה להגיד את זה, ומה... אם אתה רוצה לעשות את זה. אבא, הוא לא רוצה לשתות. יותר נראה לי כאילו שאת לא יודעת לתת לו לשתות, נעמה. מה? יותר נראה לי שאת לא יודעת לתת לו, לא שהוא לא רוצה. כן. הוא קטן. קטן, הוא ימות. הוא ימות? כן. לא! גם את תמות, אם אלו. אפשר לגדל אותו בבית. כולם מתים בסוף. אפשר לגדל אותו בבית. כן, בבית שלו. לא! תראה, הוא מיני, הוא שוקל כמו נוצה ובא לי אותו. לא יעבור אותו לבית ספר. בתור סטייקים. אבא,
אפשר לעשות בית מארח בחווה. מארח שיש בחווה? מה? מארח שיש בחווה? לא, שבואו חמישה... איך את מכינה בית מריח? די! שבואו חמישה, שישה ילדים, שבואו חמישה, שישה ילדים לבית, ונעשה להם פעילות. אפשר? תכתוב לרחלי. אבא, נראה לי יש לו דלקת עיניים. נעמה, תעזבי אותי מהשטויות האלה. את רוצה משהו? תגידי לתמר. שלך, אה, שימי לך חולצה, יש לך חולצה, למה אני שהיא מוקפת בעיגול. שהיא מתה, זה לא משנה, שונה. לא שואל, נגיד? נגיד. 2. תראי מה עושים, את שוחטת את המספר פה למעלה, את רואה איפה עשיתי פה? לא. פה, כן? 2058. גרסה לא קיימת. מתה? גרסה לא קיימת. עשיתם אותה? גרסה לא קיימת. מה זה אומר אותה? זה מספר 9, למה היא לא קיימת? זה 9-2-0. בואי נחליף ביניהם, נעשה את זאת 20-34 ואת זאת 21-34. נכון? תראה, תמצאי לי ככה. תראה, רנית, תפתחי שם טוב לבדוק איך זה שאת לא ראית שזה 2-1-3-4. בואי זאת. תראה, רנית, תסתכלי, בשביל זה עושים את הבדיקה. בדיקת הבדיקה, נכון, אני קורא את המספר של הצלה בדיוק, ומסתכל מהספר ומסתכל בעין מחשב. קורא את המספר של הכבשה בדיוק, ומסתכל במחשב. אז אני צריכה לראות שזה לא 2-0. ואם זה לא, אז עושה ביטול? אם זה ביטול, שיש לי טעות, עושה ביטול, כן.
בטטה. ניב, בואו סתכל. ככה עושים, סתכל. אני צריך אבל בטטה ארוכה. היא לא מפחדת. עוד מעט הם חוזרים. לא. לא. לא נכנס לפה שלי. זה גם לא ייכנס. שמעת? זה ייכנס בלי רבה, אני רואה את הבטטה ביה. גם את. זה היה פתוח. מה? זה היה פתוח. רק יותם לא חטף עדיין, תעשה לי אותם. נעמה זאת יען? לא. אני אמרתי, בואו נשים לניר בטטה, אבל אני גם שמתי לי אותה. שמתי לי אותה. אה, שמתי. יש לי ציפור נעצב. גם לי, גם לי. אני מלא. ותראה לזור כמעט. הם לא מצליחים. די. יש לי זריקות רחוקות, זה לא יעזור להם. תעשי לה. אל תפחדי. אגד. בכלוב הזה יש רק בנות? כן. בכלוב שמה יש רק בנים. לא, לי, לך להראות לו שמה. תבנים הורגים. ניר, תשאלו את אבא שלי מחלק עוד אוכל כשהוא יגמור בטלו. את הבנים הורגים? לא יודע. בוא. נעמה. מה? הם שתיהם ככה? כן. אני הייתי מתבייש ללקק דבר כזה. מי יצא ראשון הגדול? כן. כמה זה? לא יודעת. כמה יש? 80. 160. אבל איך תעשו את זה? פשוט 160 כאלה. לא, עד 80, בנטע 80. הולך תזכרו, את יודעת לספור עד 80? כן. אה? ככה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, כן. אז אני נצא לפרות, תשגיחו פה. ביי. יש שם המלטה. יו, נכון. אני אלך אליו. נטע, תסתכלי על האימא. היא ליד העמוד, שם. הנה, זאת האימא שם. זאתי? לא. זאתי? זאתי שהולכת. תסתכלי עליה. שיורד אדם. אה, אני רואה. בטוח? כן. איפה היא עכשיו? לא יודעת, נדעת, את אחראית עליה. אני הולכת להתקשר אליו. אנחנו רוצות ללכת. זה לא יכול להיות. זה כבר דעתי יכולה לעשות. אוקיי.
איפה תמר? בבית שלה, אפשר לעבור בשש. שש? או בחמש וחצי, זה עוד שעה, או בחמש, לא יודע. אוקיי. טוב. ביי. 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 הוא אומר שצריך לחכות עוד שתמר תבוא, עוד שארבע יבוא, עד שהוא יבוא. ולהשגיח על ההמלטות. מה? להשגיח על ההמלטות. כאילו, צריך להסתכל על המלטות עם ממליטים. אולי בסוף יש. לך תבדוק אם בסוף יש המלטה. יש את זהבה, שזאת היא הייתה תליה, פשוט נולדה צהובה והיא נשארה צהובה, ואז היא מתה. ויש את אחר בראש, שזה תלה, שהיה ענק ואפור. הוא עדיין איפשהו בעולם. למרות שרוב הסיכויים שהוא גם מת כבר, כי עברו כמה שנים טובות מאז. היי, אבא. המחשב לא עובד, כתוב אין אות, ואז הוא נכבה. אבל אנחנו בינתיים מצאנו פה משפחה של עכברים, ואנחנו מנסים לתפוס אותם. נו, זהו, הם קטנים, ואנחנו מנסות לתפוס אותם. טוב. הוא מראה כאילו הוא דולק. כן. ביי.
תגיד, מה החיה שמרזיקה כאן הכי הרבה זמן? חיה שמרזיקה הכי הרבה זמן? זה תלוי במי שמטפל בה, כאילו, כל החיה... מה את אוהבת? הכל. טוקים וכאלה? פחות. לא, פחות? כן, פחות. אוקיי. יו, יש לך נחש מלך? לא, יש מילקים, יש קרחנים, ומלקים. מה את אוהבת? אני אוהבת את כל החיות. מה זה, להם הולדת? סוג של. סוג של? יו, זה יפה מהעכברים. כן. עכברים זה אחלה חיה לגלים. הרבה אנשים קצת נרתעים ונגלים, אבל זה אחלה חיה. כן, רק שאצלי הם לא ישרדו ואבא שלי ייתן אותם לנחש. אם יש לך נחש, אז זה בעיה. אתה תחליט עם מה בא לך, ולפי זה אנחנו נתכנן לך. אוקיי. מתלבטת בין ארנב לאוגר. השאלה אם ארנב יש לך בבית, אבל מקום שהוא בנוי. יש לי כלוב גדול. יש לו רצפה או... כן, אני גידלתי שם כבר ארנבים מלא היו לי. ואז חברים שלנו השאירו את הדלת פתוחה. אני יכולה להרוויק אחד? אבא, יש פה אוגרים, אני יכולה? לא. אפשר? אני אקח את זה ככן. לא, למה? הוא אמר לא. מה את אומרת? מה? מה אומרת? מה אבא אומר? הוא אמר שהוא עסוק. חייך בראש. את רואה אותה? לא. כן. אני לא רואה, אני... ראית? כן. כן? כן. רגע? כן. אמא. כן. היא מתה. אבא. היא לא מתה. כן, היא לא מתה. פה לא קברת את פלוטי. קומי, קומי, קומי. בואי ניגע. קלע, קלע, קלע. לבוא לקרוא לה? כן. נגע, בואי. וואי, תראה איזה דם. בואי אליי, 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 אליי. טובה, טובה. היא תשרוד? לא יודע מה יש לה. בואי. בואי טובה, בואי. בואי. נגע, בואי. בואי. בואי נגע. היא עומדת על הרגל? חלקי? כן. אבא, היא נופלת. טוב, רגע אותך. אין ברירה. היא ממש רזה. רוצה לקחת אותה הביתה. שלא... יקראו את הפרטנים בלילה. בואי, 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 טובה, טובה, טובה. אבא, היא לא יכולה. היא יכולה, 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 בואי. קדימה, נגע, קדימה, כן, טובה, טובה.
בואי טוב, בואי, בואי, טוב, בואי, טוב, טוב, טוב. בואי. את תנהגי? כן. כמו שעשינו עם הכבשה. שיט, עכשיו היא כולה רטובה והתלכלך אותי, אחד, שתיים, שלוש, שתיים. אבא, את חוטה איל. בסדר גמור. סי. מה קרה לב? לא יודע. מי שם לה את המים? אני. אז למה כבר לא הבאת אותה? כי כאבנו מאוד קודם, היא שכבה, אבל לא רציתי להזיז אותה. אמרת, אולי תבוא לפני החושך לבד, לא רציתי סתם להרים אותה. אוקיי, אני אעלה למעלה ואז תיסי. טובה, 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 טובה. טובה, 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 טובה. טובה, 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 טובה. אבא, מאיזה גיל אתה גר בחווה? 24. ותמיד ידעת שאתה רוצה לגור בחווה, לעבוד בחווה, או שרצית להיות משהו אחר? תמיד ידעתי שאני רוצה לחזור לפה, לעבור לפה, לגור פה. ומה רצית לעשות בחווה? גדל כבשים. לא רצית לעשות איזה משהו? מה? לא רצית לעשות שינוי. לא. עשיתי קצת, אבל לא יותר מדי. למה? מה את רוצה לעשות? אני רוצה לשנות את המקום הזה לגמרי. למה? כאילו חלק, לא הכל, הכל. למה? אני רוצה לעשות פה וטרינריה ושיהיה להם כזה חדכי המתנה, לא אחרי הטיפול. החלמה, למי זה להם? לחיות. נו. ואז כל חיה שעוברת איזה ניתוח או משהו, היא יכולה ללכת לשם. ויהיה לה חדר כזה. נראה סדר לכל וטרינריה. לא, חדר. למה דווקא וטרינרית? כי אז אני יכולה לעזור לחיות לחיות, וגם כי זה מגניב. גם יכולה לעזור לחיות למות. למה? עם סובלות או משהו כזה, את צריכה תמיד למצאת חסד.
היי, היי.